אבא, אתה בסדר? כן, אני בסדר. בואי איתי. שב. אני רוצה לדעת אם אתה איתי. בטח שאני איתך. על מה אנחנו מדברים? אנחנו נוסעים למצוא את שורייב. אבא, באמת, אתה עדיין עם הג'וק הזה בראש? זה לצערי כבר לא ג'וק, זאת האמת. אבא, זה היה לפני 30 שנה, נגמר. צריך לסלוח ולשכוח. 30 שנה או 100 שנה, כבוד זה כבוד. אני צריך לדעת שאתה נוסע איתי לבחצ'סראי. לא, אני לא נוסע לשום מקום. בטח לא בשביל איזה נקמה עתיקה בסוף העולם. אתה נוסע. אבא, זה נשמע לי קצת מטורף לנסוע לסגור חשבונות. חוץ מזה יש לי מבחני קבלה. אתה נוסע איתי או לא? לא. אני לא נוסע לשום מקום. אז אני נוסע לבד. את רואה איזה בן נפלא גידלת לי. אבא, כל העניין נראה לי די מרוחך. וזה שאתה תדעתי. ואצלנו, כשאבא היה אומר משהו, זה היה כבוד לעשות את זה. ולא חשוב מה הוא ביקש. אף אחד לא נוסע לשום מקום, שום חשבונות ושום נקמות. יונה, תפסיק, עשית כבר מספיק נזק. נתן, נתן, זה לא רציני. אתה לא יכול לנסוע עכשיו. וחוץ מזה, הלב שלך לא מי יודע מה. הלב שלי בסדר גמור, ואני מוכרח לנסוע. אני מודיעה למשטרה כאן, ולמשטרה של בחצ'סראי, ולכל העולם. אף אחד לא נוסע למקום. שקט. אחים שלי יבואו הביתה לשמור עליי שלא תעשי שטויות ולא תטלפני לאן שלא צריך. אני נוסע. גמרנו עם הדיבורים. דוד. דוד, תתעורר. מה קרה? אני רוצה שתקשיב. אני רוצה שכן תיסע עם אבא. אסור לו לנסוע לבד. הוא לא בריא. הוא עקשן גדול ושום דבר לא יעצור אותו. ואתה צריך לעזור לו. לעזור לו להרוג את שורייב? לא, מה פתאום? לעזור לו לא לעשות שטויות. לא להרוג אף אחד. ולהחזיר אותו שלם הביתה. Оттуда. Дорогой мой. Шакал тебе, дорогой. Держать. Да ты что? Да что б я, Ваня, тебя буду, Шураев, за то, что оскорбил мою честь. Да какую честь? О чем ты? А ну дай-ка я посмотрю. Я понимаю. Ну? А что тут смотреть? Бью, бью.
Купи сначала нормальный пистолет.